נעשה תרגול קטן בהסתברות עץ, 5 יחידות. השאלה מופיעה למטה. בואו נקרא. בקעד יש 11 כדורים הממוספרים בסדר עולה 1 עד 11. מוציאים באקראי כדור מהקעד ורושמים את המספר שעל הכדור. אם המספר שעל הכדור הוא אי-זוגי, מחזירים אותו לקעד. ואם הוא זוגי, לא מחזירים אותו לקעד. לאחר מכן, שוב מוציאים באקראי כדור מן הקעד ורושמים את המספר שעליו. מהי ההסתברות שנרשמו שני מספרים שמכפלתם זוגית? בואו נראה. אז הוצאות מקעד, כדורים שמוציאים מקעד, עם החזרה, בלי החזרה, זה יהיה עץ. אנחנו כבר מכירים את הכלל הזה. יש לנו פה שתי הוצאות. שתי הוצאות זה שתי קומות. עכשיו המשחק הוא, לפחות בפעם הראשונה, אם הוא זוגי או לא זוגי. יש לנו 11 כדורים, האפשרות, כן, אמרו, אם זוגי, אם אי זוגי מחזירים, ואם הוא זוגי לא מחזירים. אז אנחנו צריכים להפריד זוגי ואי זוגי. הפעם השנייה, האמת, זה... כן, אנחנו גם צריכים, פעם השנייה. זוגי ואי זוגי, נרשום ונקרא שוב. אי זוגי. זוגי ואי זוגי. עכשיו בואו נסדר את העץ רגע. יש לנו הכדורים ממוספרים ל-1 עד 11. כמה מספרים זוגיים יש וכמה מספרים אי זוגיים? יש. תמיד האי זוגי יהיה יותר. יש 6 כדורים אי זוגיים מתוך 11. אז ההסתברות שאני אוציא כדור אי זוגי זה 6 מתוך 11. ומה ההסתברות שאני אוציא כדור זוגי? 5 מתוך 11. בסדר? עכשיו המשחק הלך ככה, הוצאנו כדור, רשמנו. אם הוא זוגי, לא מחזירים אותו. ואם הוא זוגי, אי זוגי מחזירים, אז לא זוגי מחזירים. אז אני בא להוצאה השנייה. מה ההסתברות שאני אוציא זוגי? קודם יצא לי זוגי, אז לא החזרנו. אז כמה כדורים בקד יש? 10 כדורים. כמה זוגים יש? הוצאנו קודם אחד, כי אנחנו במסלול הזה. הוצאנו אחד ולא החזרנו, ולכן 4 מתוך 10. מה קורה פה? אני בא להוציא פעם שנייה, זה היה זוגי, אז לא החזרנו, נשארו 10 כדורים בקד. אבל כמה כדורים אי זוגיים יש בקד? 6, כי לא הוצאתי קודם אי זוגי. אז ההסתברות שבפעם השנייה אני אוציא אי זוגי, זה 6 חלקי 10. טוב, אני אמשיך לשם, אני רק מוודא, כדור אי זוגי מחזירים. אי זוגי מחזירים, בסדר. אז הנה, הוצאנו בפעם הראשונה אי זוגי, אז מחזירים. מחזירים, ולכן מה ההסתברות שיצא? עוד פעם מזוגי זה 6 מתוך 11, כי החזרנו, נשאר אותו מצב, 6 מתוך 11, ומה ההסתברות שיצא זוגי? 5 מתוך 11, כי המצב נשאר אותו דבר, כי בפעם הראשונה הוצאנו אי זוגי ולכן החזרנו. עכשיו, ורושמי, מה ההסתברות שנרשמו שני מספרים שהמכפלה הזוגית? מתי מקבלים מכפלה זוגית אם כופלים במספר זוגי? בואו נראה. זוגי כפול זוגי, זה נותן לנו זוגי? כן, כל עוד הכפלתם. כולם, שימו לב, זה מספרים טבעיים, 1, 2, 3, 4, 5 וזה. זוגי כפול זוגי, זה נותן לנו זוגי, אז אנחנו צריכים את המסלול הזה, כי שאלו מה ההסתברות שהמכפלה זוגי. זוגי כפול זוגי, אז הענף הזה טוב לנו. אז נרשום אותו. תכף, זה וזה. זוגי כפול אי זוגי, זה גם נותן לנו זוגי, אז גם אותך אנחנו צריכים. אי זוגי כפול זוגי, זה גם טוב, כי כפלנו בזוגי, ולכן זה יהיה זוגי. אז אנחנו צריכים גם אותך, נרשום אותך עוד מעט. אי זוגי כפול אי זוגי, זה אי זוגי. אותך אנחנו לא רוצים, רוצים שהמכפלה תהיה זוגית. עכשיו אני אמור לעשות ככה, כל פעם שנעים על הענף, עושים כפל, נכון? 5 חלקי 11 כפול 4 עשיריות. עוברים לענף שני, עושים ועוד. אני ארשום את זה, אני לא אתעצל. 5 חלקי 11 כפול 4 חלקי 10, ועוד. עוברים לענף שני, עושים ועוד. 5 חלקי 11 כפול 6 חלקי 10 ועוד, כי עברנו ענף שני, ועוד 6 חלקי 11 כפול 5 חלקי 11. זה הענפים שיתנו לנו מכפלה זוגית. אבל תראו, במקום לעשות זה בסדר. אבל אם אתם רואים שיש לכם הרבה ענפים שצריך לחשב אותם, כנראה שאפשר לבוא בדרך הפוכה. אני אסביר מה הכוונה בדרך הפוכה. כל העץ הזה, אם אני אעשה את כל הענפים, זה כפול זה, ועוד זה כפול זה, ועוד זה כפול זה, ועוד זה כפול זה, אני אגיע לאחד, אחד כי זה כל האפשרויות, נכון? 100%, זה השלם.
אז במקום לעשות הענף הזה ועוד הענף הזה ועוד הענף הזה, אולי נעשה את כל העץ, שזה אחד, פחות מה שלא רוצים. מה לא רוצים? אי-זוגי, אי-זוגי. פחות זה, יישאר לנו הענפים האלה במקום ללכת בדרך הארוכה הזו. פחות מה שאתם לא רוצים זה אי-זוגי כפול אי-זוגי. קחו את המחשבון וזה יהיה 85 חלקי 121. זהו, תרגול קצר לחדד את הקטע של עץ 5 יחידות. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו נתפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.